שלום חברים, אני נמצא עם ליזה חן, איתנו כאן בחטיבה של היועצים. חבר'ה, תגידו שלום. היוש. איוש. ליזה היא רקדנית, בעלת סטודיו לריקוד, אבל לא סתם רקדנית, כי ליזה היא בעצם מעצימה נשים באמצעות הריקוד, בהתפתחות אישית מטורפת. אנחנו עושים תהליך שאותי הוא מאוד מאוד מרגש, כי אנחנו מוצאים את כל מה שיש לליזה מבפנים, ויש לה וואו, ערך מטורף שהיא נותנת לנשים ולנערות, ואנחנו מתבנתים את הדבר הזה, ועוד מעט היא הופכת להיות מותג מטורף, וזה הולך להיות ממש ממש כיף. ליזה, תגידי לנו ככה איזה 2-3 משפטים על התהליך, על הדבר ומה אנחנו עושים כאן. אז מה שאנחנו עושים קודם כל זה מתיחה, דפנטלי מתיחה, מכל הכיוונים, לעסק, לי, להתפתחות האישית והעסקית שלי כמובן, למותג שככה נקרא ליזה חן, שאנחנו בונים ומפתחים, כדי להגיע לכמה שיותר אנשים ולתת כמה שיותר ערך לככה כל מי שבא איתנו במגע, ולשנות את העולם לטובה, מה שנקרא. יאללה מהמם, אז המון המון בהצלחה שיהיה לנו.